سيدات وسادتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا ومرحبا بكم إلى برنامجكم دول الكنيسة يسعدنا في هذه الحلقة أن نستضيف عضو الكنيسة تاتيانا مزارسكي من ياش سلام كيف حالك تاتيانا؟ كله تمام الحمد لله حلو شايف فادي بقول لك رأي نحكي معها في العربي وانت مصمم إلا الترجمة لها بتحكي عربي يا رجل تاتيانا آه عارفين عن تاتيانا مين هي تاتيانا انا شايف انه اقل من سنه انت موجوده في الكنيسة وشايفين شايفين عمل تاتيانا كعضو كنيسة مزيركي كعضو كنيسة وخصوصا في مجال الصحه تفضلي تاتيانا لفني كنيسة كيانتي كزغنيت ممالية مكوم روشي كرميل انا مجيعه من ומכירה את התהליכים וקשיים ואתגרים של הרשויות המקומיות בצפון, בפריפריה. כי כרמיאל היא באמת פריפריה, זה מרכז הגליל, מקום שנגיד הודח, שנמצא בצפון, עם כל ההשלכות הנובעות מכך. ולפני העירייה עבדתי בקופת חולים לאומית, ניהלתי שני מרכזים רפואיים בכרמיאל, והייתי בפנים, בתוך המערכת. לא רק תושבת וצורכת רפוא... שירותים רפואיים בצפון ובגליל, עבדתי בתוך המערכת וראיתי כמה קשה וכמה תסכול, גם של הלקוחות וגם של העובדים, שלא מצליחים לקבל טיפול ראוי כפי שמקבלים תושבי המרכז. ומאז התחלתי לחלום, מה אני יכולה לשנות, מה אני יכולה לעשות, ועכשיו באמת יש לי הזדמנות. لنصوت لشنوت ما شي لذلك ماشي. انت خلينا نقول الهم اللي انت جبتيه معك من خلال عملك في البلديه وعملك برضه في صندوق المرضى اللي هو صندوق المرضى اللي اميت جبتيه للكنيسة وقلتي انا بدي اخذ هذا موضوع على عاتقي يعني ايه فشان زور على الترجمه אני כשנכנסתי לתפקיד בכנסת כחברת הכנסת וחברה בוועדת הבריאות לא חיכיתי שמישהו יארגן איזה ביקור, אני התחלתי לתאם ביקורים בכל המוסדות בריאות בפריפריה, גם בדרום, גם בצפון. אין בית חולים בצפון שלא נכנסתי ולא הסתכלתי במו עיניי ודיברתי עם הנהלה, דיברתי עם מנהלי מחלקות דיברתי עם הלקוחות, מטופלים שיושבים שם, ושאלתי מה הבעיות, למה אתם מחכים, מה, מה, מה אני יכולה לעזור, מה צריך לשנות. שוק תשבתי, שוק, שוק תשבתי את החקיקה. שוק תשבתי, לפי האיזור. עוד פעם. בבתי חולים בפריפריה גיליתי שחסר מכשור רפואי קודם כל. בקשירים מיוחדים שמזמן כבר משתמשים בכל העולם ומשתמשים במרכז הארץ ובירושלים, וב ולמשל בתי חולים ומרכזים רפואיים בגליל לא מקבלים אישור ורישיון של משרד הבריאות לרכוש ולהפעיל שירותים מיוחדים. אני אה, יכולה אה, להביא דוגמה של רובוט דה וינצ'י. זה מכשיר מיוחד לביצוע ניתוחים, פעולות כירורגיות, שכבר בכל העולם זה סטנדרט לביצוע ניתוחים, וכל רופא מתמחה שנוסע לחו"ל, לאירופה, לארה״ב, לקנדה, שעובר מתמחות שם, זה א', ב', לומדים איך מבצעים פעולות כירורגיות, ניתוחים באמצעות רובוט בשלב רחוק. זה פחות נזק לגוף, זה לא פוגע באיברים אחרים, זו החלמה מהירה למטופל. ובישראל וב וב עדיין יש תקנות שמגבילות שימוש אה, במכשיר אה, מיוחד הזה. ועכשיו, בדיוק היום בבוקר ישבתי בדיון שלישי כבר שמתקיים בנושא הנ"ל, ישבנו יחד עם משרד הבריאות, מנכ"ל משרד הבריאות הגיע. חברי כנסת אחרים, אנחנו דנים ואנחנו אומרים שכבר הגיע הזמן להסיר את התקנות ולהסיר את ההגבלות, הם בכל העולם משתמשים. למה עכשיו אתם לא תאמינו, זה הגבלה, יש רק אישור לשמונה מכשירים בארץ. בארץ, בארץ, ועד עכשיו זה היה שישה, הוסיפו עכשיו שני מכשירים כאילו שנתנו להם רישיון. כי התקנות שנכתבו, תקנות העם על מכשירים מיוחדים, נכתבו בשנת 1994. אנחנו כבר לא בשנות ה התשעים של המאה העשרים. אז עכשיו בדיוק אני תשעים השנה, בשנת 2022, אנחנו יושבים ומשנים את התקנות. משרד הבריאות פרסם לפני חודשיים טיוטה של התקנות וחיכו להערות הציבור, אז גם חברי כנסת, גם מנהלי בתי הכלכולים שלחו הערות והתייחסות, והם היו צריכים היום להביא את התקנות לאישור של ועדת הבריאות. והתקנות עדיין עדיין כוללות הגבלות וחישוב הגישה, כאילו בדרך כלל אישרו עד עכשיו אישרו מכשיר אחד, מכשיר מיוחד, שזה יכול להיות MRI, CT, או רובוט ניתוחי, או תאילך, מכשיר אחד, למה את צריכת אלג'לין? يعني, الشמל, zat, רגע, יש כמה סוגי מכשירים, יש .Yes, למשל, יש MRI, יש CT, MRI היה פעם מכשיר אחד ל-189 אלף נפש. עכשיו אם תקנו, רוצים, כן, יש פער, אנחנו נתקן, עכשיו אנחנו נאשר. אחד ל-161 אלף נפש מכשירים. זאת אומרת, למשל תושבי אילת בחיים לא יזכו שיהיה להם מכשיר MRI, כי הם פחות. יש להם רק 60 ומשהו אלף תושבים. אז מה, הם ימשיכו לנסוע 240 קילומטר לבאר שבע כדי לעשות בדיקת MRI? אני אומרת, תקשיבו, אני צורחת כמה, אני אומרת... מקשיבים ואני אומרת אני פשוט לא אצביע לתקנות את אתם מביאים אנחנו חברי ועדת הבריאות צריכים לאשר תקנות אני לא אצביע אם אתם לא תשנו, תשנו נוסח. אני מבינה שיש לכם שיקולים כלכליים, שיכול להיות שהמכשיר אה, עומד ואה, ואין מספיק אנשים שישתמשו בו, אבל אם אנשים שצריכים בדיקת אמירה, הם מוכנים לנסוע לטורקיה ולשלם עתה 2300 שקל לעשות בדיקת אמירה לטורקיה, או שנוסעים לשכם כדי לעשות בדיקה, למה שהם לא יכולים לבוא לאילת ולעשות אותה בדיקה, והכול יישאר בתוך המערכת? אז לא, לא מאשרים, ואין היגיון למה זה נעשה או שיש טייקונים גדולים במרכז הארץ ובמרכזים במרכזים רפואיים גדולים שממשיכים להשפיע ולוקחים את הכל ממלאים את עצמם. והפריפריה שוב נשארת בשוליים. ايش مصلحه شلون لانك انت جايه من من نفس الموضوع اللي هو خلينا نقول خدمه الجمهور الصحيه السؤال اللي انا بدي اسالك اياه حسب ما انا فاهم من من حكك انه في في طب في الشمال في طب في المركز ولكن هنا هنا في دولتين يعني נכון, תקשיב, אנחנו משלמים אותו מס בריאות, נכון? אנשי תושבי פריפריה משלמים אותו מס בריאות ואותו ביטוח לאומי, בדיוק כמו תושבי המרכז. רק שיש לתושבי פריפריה משכורת יותר נמוכה. אבל אנחנו לא נדבר על זה עכשיו. ובגלל שיש תקנות, יש תקנות בריאות העם, שהם עדיין שמים מגבלות ויש מכסות למישור, מכסות לתקינה, למיטות, תקנים של רפואה ותחום הסיעוד והגיע הזמן לשנות אותם. אתה יודע מתי, אה, אה, התקינו, ממתי התקינה של רופאים, משרות אה, רופאים ותקנים של רופאים בבתי חולים וההסכמים שנערכו בין בתי חולים למדינה מ-1976. השנה זה 46 שנים. וזה לא עודכן. מוסיפים עוד קצת ועוד קצת החרגה, אבל לא מעדכנים אותה. שוק תרחק, אף שוק תרחק להורוביץ זה לאוזיר סחליון, ומאינקומנטו שורקה אפילו. אני יכולה להסביר למה זה לא עודכן. זו עבודה מאוד מאוד קשה. שצריך לשנות בכלל את התקציב, חישוב התקציב של משרד הבריאות, משרד האוצר יחד עם משרד הבריאות. צריכים לשבת ולשנות את שיטת התחשבונות. בתי חולים לקופות חולים, שיטת ההסתכרות של הרופאים היועצים, וצריך לשנות את הגישה. אנחנו כבר לא גרים במאה העשרים, שכל הבדיקות והאבחונים היו מאוד נדירים ויקרים. הרפואה מתקדמת. צריך לעדכן את המחירון של משרד הבריאות ועושים הנציג של משרד הבריאות ואת משרד האוצר כי העלות של הבדיקות זה לא כמו שהיה פעם שם. כמו שהמחשב אתה קנית היום מחשב כעבור חצי שנה הוא כבר יורד במחיר 50 אחוז אותו דבר ברפואה ואף אחד לא התייחס למה כי פוליטיקאים מחפשים כותרות יוצאים ממשהו יותר שטחי כדי לתפוס כותרת, ועוסקים בהישרדות פוליטית. אני לא עוסקת בהישרדות פוליטית, אתה לא שומע שאני עוסקת ברפורמה מאוד מאוד חשובה, איחוד תיק רפואי. זאת אומרת שכולם עוברים לתיק דיגיטלי. יש עוד דברים, אני לא מחפש כותרות, אבל אני רוצה להביא שינוי אמיתי, ועוד מעט תשמעו. אם אם לי תזורתי כפיר הייתי, בטח הייתי, דוקטור בקים ועשה לי סיורים, וראיתי, ביקרתי בפנים, לא רק... הייתה מטיבה אחת תעמוס את השפיית א-נאצרי. קודם כל, בניינים הם ישנים, ומוסיפים פה קצת ופה קצת, אבל חוץ ממראה גם צריך להוסיף מכשור, צריך להוסיף תקנים. זה שמיזני יד כמעט. שצריך טיפול נמרץ, שצריך, אם יש רק מיון אחד לכל בתי חולים בנצרת. כאילו זה לא הגיוני, זה לא הגיוני, צריך להרחיב את השירותים, אבל בגלל שיש מכסות, יש רגולציה שצריך לשנות אותה, וצריך לשנות אותה, הגיע הזמן לשנות, כאילו, כן, תושבים של הגליל, גליל תחתון, נוסעים לפוריה, נוסעים לצפת, נוסעים, במיוחד סובלים לכוחות של כללית, כי כללית שולחת רק לבתי חולים שלה. נאלצים לנסוע לבית חולים כרמל, נאלצים לנסוע למרכז הארץ כדי לקבל טיפול. תקשיב, אני כשראיתי שיש הצעת חוק להקמת בית חולים בסח'נין, אמרתי, לא מקימים... תסיימתי, ל... כי לא מקימים בית חולים באמצעות הצעת חוק. אף בית חולים באף מדינה לא הוקם באמצעות הצעת חוק. אלא... גם אני כבר שנים עוסקת בקידום הקמת בית חולים שיקומי בכרמיאל, שכבר היה אישור וזה, אבל זה טרם מוכנס לתמ"א. יש דבר כזה תמ"א, תוכנית מיתר ארצי של, של מדינת ישראל. כן, שחפלת טטיאנה, אם לא תוכנית, תוכנית עם של כסושרית. משרד הבריאות, של, של משרד מקרקעי ישראל, מנהל מקרקעי ישראל. יש תוכנית, והם מוסיפים החלטה ממשלתית והחלטה של משרדי ממשלה. מוסיפים, מזהים צורך, ואומרים שבנקודה ביוגרפית זו צריך להוסיף מוסד רפואי. יש, יש חטיבה, יש חטיבה ענקית במשרד הבריאות, הקמת מוסדות בריאות. ויושבים עם, עם החטיבה הזאת, יש אנשי מקצוע שמבינים, יושבים עם מישהי שעורכת אה, תמ"א הזאת, תוכנית מתאר ארצי של מוסדות בריאות, זה, יש תמ"א 38, אתם מכירים, זה חיזוק בתים ישנים, אה, ויש תמ"א 49, שעוסקת בהקמת מוסדות בריאות. אז זה לא מסביב, אני רואה את הצעת החוק הזו כפופוליסטית מלכתחילה, זה ידוע שאי אפשר, זה היה פשוט אצהרה. אני מאוד מכבדת את מאזן <דושב> גנאים. אני, אני מכבדת את מאזן גנאים, באמת, את חבר הכנסת. הוא איש טוב, הוא אוהב את סכנין, הוא הקדיש את חייו לסכנין ומקווה שהוא יחזור לשם. אני כאילו, כי הוא אוהב, כאילו, זה מה שמחכים, כל התושבים מחכים לו. אני מכירה, ואני נמצאת בגליל, ויש הרבה חברים מפה ומשם, מחכים, אבל לא מגישים הצעת חוק בשביל להקים בית. (אומר בערבית: (אומר בערבית: בצחוק, אני לא יודעת שהם עובדים בו, אני לא יודעת أحط إيدي في الأسرار يعني هذا الحلم رايح يتحقق في سخنين على رأيك؟ أنا لو خلا لي أجدك أنا لومي كابل التخليطات. أنا يدك شيل كل شوية ما جي لي راوي. بوزراء وهي كود كل خلص انا بفهم انه مش راح هي لو انا بقول لك انا بقول لك خلص انا هيك اللي يعني هو... انا برتقال شو رفعت بضل على وقت. لو انا رئيس وزراء او وزير صحه او تاتيانا الصلاحيه انها تقيم مستشفى في الشمال مستشفى جديد وين بتقيمي تاتيانا انت كبنت الجليل קודם כל אמור, אמורים להקים בית חולים באזור קריית אתא. זה יהיה בית חולים ענק לאלפיים מיטות, שאמור להיות בית, בית חולים על. في... ואיפשהו וכ... באזור ג... קריית אתא, שזה כבר היה ח... רשום וחתום בהסכמים קואליציוניים לממשלה הנוכחית. אפי רמב"ם הקריאה עליהם בקריית אתא. הרמב"ם זה כמעט קרוב, זה בכל זאת יש, יש מרחק. פשוט זאת הייתה הבטחה עוד לפנינו, עוד לפני שאני נכנסתי לתחום, זה היה כבר בהסכמים קואליציוניים, עוד לפני שמישהו מאיתנו ראה אותם, אבל זה הוסכם. (אומר בערבית: אתם יודעים את זה? אתם יודעים את זה? אתם יודעים את זה? אתם יודעים את אני אישית, איפה אני רוצה? קודם כל אני רוצה שאחד הבתי חולים בגליל יהפכו למרכז רפואי-על. וזה לא פרינציפיאלי, לא עקרוני, או שזה יהיה מי בית למשל, חולים העמק, או למשל? שזה יהיה מוריה או, או צפת. לא משנה, אחד מהם אמור להיות בית חולים... עומד בקריטריונים של מרכז רפואי? עדיין היפוי? לא, צריך להוסיף. כי בית חולים העל, אתה יודע מה התקינה, זה צריך להיות מעל 900 מיטות אשפוז. באף בית חולים בפריפריה נכון להיום אין, אין אה, מעל 900 מיטות אשפוז, אין אפילו יחידות שי, אה, חיוניות כמו טיפול נמרץ, טיפול נמרץ ילדים, מיון ילדים אין. אז על מה אנחנו מדברים? צריך לבנות תוכנית ממשלתית שצריכה להיות החלטה, החלטת הממשלה שמקימים מרכז רפואי על לא רק באזור חיפה וגליל מזרחי, גליל איריות, גליל, גליל תחתון, גליל מזרחי שתושבים שם נאלצים שעתיים לנסוע לכיוון אחד כדי לקבל טיפול חיוני. تيتيانا تيتيانا اليوم كل كل الدول كل المواطنين شافوا وبالذات انت اكيد زرتي مستشفى العفولي مستشفى العفولي اليوم انتم كسياسيين بتحكوا انه الوضع صعب جدا انا كيف انت كبنت الـ الـ الضواحي خلينا نسميها كيف راح تلك بهذا المستشفى زي زي تراجيديا خريف Uh, בבית חולים העמק, שבית חולים שהוא שייך uh, לקופת חולים כללית ויש uh, סיבת המשבר זה uh, משבר בין מנהלי המחלקות להנהלת, uh, כללית, להנהלת כל, כללית. זה uh, מנהלי מחלקות כבר שנים נאבקים כשייתנו להם תנאים נורמליים לבצע פעולות מקצועיות ולנהל את העבודה המקצועית ולסתפל במטופלים ואין להם אפילו אביזרים בסיסיים בסיסיים שהם יכולים להשתמש ולהעניק טיפול. תקשיב, אני נערך, בחודש פברואר נערך דיון ראשון בוועדת הבריאות בנושא משבר בבית חולים העמק אני שמעתי מי נמצא שם, הגיעו מנהלי מחלקות ופרופסורים, דוקטורים, הגיעו לירושלים כדי לשתף אותנו, את נבחרי הציבור, על מצוקה שהם, שהם נמצאים בה. אז גם עובדים, הצוות הרפואי נמצא במצוקה, וגם המטופלים שלא מקבלים טיפול ראוי. אחרי uh, דיון נסעתי לשם, קבעתי פגישה, גם חיכיתי לאישור מהנהלת כללית שייתנו לי להיכנס לשם ולראות ולשמוע ולראות ולדבר עם מנהלי מחלקות. אני הגעתי, אני מזועזעת. Uh, תקשיב, יש כבר 17 שנים מבנה חצי בנוי, uh, שרק שתי קומות הם uh, השלימו ועוד שלוש קומות הם uh, עדיין חצי בנויות, רק, uh, רק את הקירות החיצוניים uh, עומדים. והמחלקות נמצאות נמצא בבניינים לי. ישנים שהם לא נגישים ונמצאים בתת סטנדרטים, אפילו לא עומדים בסטנדרטים בסיסיים. פגייה, כאילו יש יולדות, את יולדות כן העבירו לבניין החדש, אבל אם נולד פג, אתה יודע מה, מה קורה עם פג? מעבירים בעגלה דרך ה... חצר, בחוץ, יוצאים החוצה, לא משנה, גשם, חום, יוצאים החוצה, מעבירים בבניין אחר. הפג עצמו הפג מעבירים? הפג עצמו, שהוא נמצא תחת כן. אינקובטור כזה, התיבה, מעבירים אותו בחוץ לאיזה כלב, ומה יכול להיות בחוץ? הם, אפילו עם אבן, חום, פור, גשם, מעבירים עבד, אותו ברחוב? איזה אבן אפשר להזיז אותו, כי זה סכנה, זה, הכלי דם כאלה רגישים שלו. <laughs> וזה, זה, זה יכול להיות, זה עולה... בחיים, ולהעביר את הפגים במסוק לרעב, זה גם מסוכן. השינוי של מטופלים זה מסוכן. תארף, טטיאנה, אם תהיה כבית קולילי, אינו מענתו, אבל בית חולים נפסו, מוג'וד טיפול נמרץ. חסרים, קודם כל בכלל חסרים מיטות טיפול נמרץ בצפון, בגליל, גם במרכזים רפואיים אחרים. אני דיברתי, פניתי להנהלת כללית. אמרתי, תקשיב, אתם הבטחתם לפני כמה שנים לאותם מנהלי מחלקות, המנהלים העובדים שלכם, אתם הבטחתם שאתם בונים תוכנית חומש לפיתוח, ותוך חמש שנים אתם מחלקים משאבים כדי להשלים את הפערים ולאפשר לעובדים שלכם לעבוד כמו שצריך, כמו שעובדים כל הרופאים הטובים, גם במדינת ישראל, גם בחו"ל. בחמש שנים, כבר חמש שנים מסתיימים. התוכנית לא יצאה בפועל, יצאו כמה עבודות פיתוח לטובת מחלקה פסיכיאטרית, וזהו. כאילו, אין התקדמות, ובכלל, כאילו, אני מבינה שהנהלת הכללית, הם מסירים מעצמם אחריות, אומרים, לא הייתה תוכנית חומש. יעני, פי חל, למוסטשפה, חל אל העמק ולעפולי, פי חל. بيترون اذا بشرا دبريوت على نالات حلو تاتيانا انا بدو أخذك لموضوع ثاني برضو في مجال المستشفيات والطواقم الطبيه بشكل عام احنا اليوم في الفتره الاخيره بنشوف انه في تعدي على الطواقم الطبيه ان كان ان كان اطباء ان كان ممرضين وممرضات وحتى موظفين يعني اعتدوا على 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 طبيبه من من صندوق المرضى العام كلاليت كيف انتم ال, السياسيين راح تجيبوا هذا الموضوع على الشعر الشعر الشعر. انا مش عارفه ادي شعر كمان اني بريوت لو قام اشتمشت بلحظات متصكه واو اني واروكي اكشلي وتردك شيء اجت لي كان اني اتخالت لي فدو كاي مايوت صوت خوك لخمرات انيشه بورد كيفه شل وديت صبور وروفيم יש, כאילו, נחשבים עד עכשיו, כל החוקים ועל החמרת עונשין, ועכשיו הצעת חוק שהגיש שר המשפטים גדעון סער, זה החמרת עונשין עבור עובד צוות רפואי ועובד חירום בעת מתן טיפול. ואין את היחסות לרוקחים, אין את היחסות לפקידות, ו... אז אני הגשתי הצעת חוק שעברה גם בקריאה טרומית. זה, זה ממש חדש, הצעה שהתקבלה כבר עברה, שאני מכניסה, ההגדרה שלה, אני מוסיפה הגדרה של עובד מערך בריאות, שזה כולל כל מי שעובד במוסד רפואי, כולל נציגות שירות לקוחות, כולל רוקחים, כולל מרפאות שיניים וכולל וטרינרים, שאף אחד עד עכשיו לא התייחס לווטרינרים, וטרינרים לא היו מוגנים על פי החוק. כי החוק היה מגן רק על עובדי חירום וצוותים רפואיים שעובדים במיון. עכשיו, כולם היו מוגנים, אני מקווה שההצעה שלי תעבור גם בקריאה ראשונה ובקריאה שנייה ושלישית, ויהיו מוגנים. בהחמרת מצב של גדעון סער, אנחנו עושים מיזוג חוקים. יהיה עונש חמור. לעצור את האלימות אפשר רק באמצעות החמרת הנש... (אומר בערבית: (אומר בערבית: (אומר בערבית: נדבר בשלושה ונדבר בשלושה ונדבר בשלושה ונדבר בשלושה ונדבר בשלושה مكتوب على الحيط ممكن يؤدي ذلك إلى قتل يعني القتل موجود موجود بس بده بعرفش يعني اليوم كثير دكاترة بيخافوا إيه إفشار لك زورة مفقدمه ميق... اكوترت كوتيرة ست على كير اليوم قريت صح بخور رجع عبا هي بيت حليم دورك ببيت حليم בסוף שבוע אתה ראית שבעה אנשים נהרגו מהכוחות של העולם הפלילי, של פעילים פליליים. זה נורא, העולם שלנו הפך להיות מאוד דלים. פשוט רופאים ועובדי מערכת בריאות הם נמצאים בחזית, בפרונט, והם נותנים טיפול, מעניקים שירות, ואם אנחנו מדברים על... על הגברה של אלימות, שאנשים הופכים להיות אלימים, חסרי סבלנות. ולמי הם חסרי סבלנות? קודם כל למי שנותן טיפול. רוצים הכל מיד, ועכשיו כמו, כמו מיקרוגל רוצים שעכשיו יהיה תוך דקה לקבל מנה אה, אה, מהירה. בבית חולים, במערכת אה, אה, בריאות, שיש עומסים ויש מחסור ברופאים, מחסור בכוח אדם מחסור במכשור, לדרוש עכשיו לקבל טיפול מיידי, זה לא תמיד ניתן. אז אני מבינה כעס, אני לא מצדיקה חס וחלילה, וכל מי שפוגע, כל מי שמתנהג באלימות, הוא אמור, חייב לקבל עונש. אבל אני מבינה... עונש מקסימלי, עונש מקסימלי. אז עכשיו מעלים, כאילו החוק שלנו שאנחנו עושים מיזוג יחד עם גדעון סער, אנחנו מעלים משלוש שנים עד חמש שנים עונש. وإن تصفت بيئة بالرخوش أو بيئة بخلال طيب. المشلخات يش حفل كنيسة، عضو الكنيسة تاتيانا اليوم المهاجرين اللي أجوا من أوكراينا أه بعانوا بعض الصعوبة في التأقلم هون في الدولة وخلينا نقول تلقي الخدمات اللازمة تاتيانا أه أه مزرسكي عضو, عضو الكنيسة من ياشعطين أخذت على ثقة إنها تساعدهم هذول المهاجرين אנחנו מקבלים הרבה אה, פניות הציבור, גם כלשכה, לשכה אה, פתוחה לפניות גם באמצעות חבר, אה, רשתות חברתיות, גם בטלפון, פונים אליי, גם בווטסאפ אליי ולעוזרים שלי. אה, חוץ מטיפול פרטני בפניות פרטניות, אה, אנחנו אה, יחד עם אה, חבר הכנסת לשעבר יום טוב כלפון הקמנו אה, ועדת משנה לוועדת החוקה, עכשיו אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם צבי האוזר. חבר הכנסת צבי האוזר, ובוחנים איך אפשר באמצעות החקיקה להקל. יש למשל פער, מגיעים משפחות מעורבות שאחד מהם זכאי חוק השבות והשני הוא לא יהודי ואין לו בעצם זכאות ויש לאנשים, למשל, זוגות שלא רשמו את הנישואים שלהם, שנשארו בסטטוס ידועים בציבור. שוליים. עכשיו המשפחה רשמית לא זכאית לשום הטבות ולשום סלחיטה, לכלום. אז יש עוד מקרים נוספים, אנחנו מנסים להעלות בפני הממשלה, לראות, פונים הרבה, עובדים בשיתוף פעולה עם רשות האוכלוסין וההגירה. גם במקרים חריגים וגם לראות לטווח ארוך איך אנחנו יכולים להתאים את החקיקה למצב הנוכחי כי המצב הוא השתנה. גם הפליטים שמגיעים של אלה שלא עולים חדשים אין עדד אל אל מן אוקראינה? הגיעו כעולים חדשים, הגיעו בערך שלושים אלף. ונמצאים עוד בערך אחרי תחילת המלחמה. ו... ולפני המלחמה כדו... ועכשיו, אלה שנמצאים אזרחי אוקראינה כאורחים במדינת ישראל, זה בערך 25,000. ו 15 אלף מהם רשומים, יש ממשלה, הקימה, משרד הרווחה הקים מוקד טיפול בפליטים, מוקד שנקרא צו השעה. ומוקד שמקבל פניות מפליטים שלא אין להם זכאות לחוק השבות ולאזרחות במדינת ישראל, שנמצאים פה זמנית, שמישהו מהישראלים יר... מארח אותם בארץ, אבל אם חס וחלילה הם זקוקים לטיפול רפואי דחוף או משהו, אז הם יכולים לפנות למוקד ולקבל עזרה, כולל תו מזון, מישהו שנמצא במצוקה ואין להם מזון, כי מי מזמין את האזרחים ישראל... אוקראינים? الإسرائيليين شيم باتسمام أوليم، نحن كإيرلنديش كروي مش باخاب بأوكرانيا شيم باتسمام ألو اللي كان، بروي مكرين زي مش باходит شيم يقود كلكليت من أدنى موقع. كيه، تات يعني أنا، يعني أنا أنا كمواطن دولة إسرائيل، أنا عربي في هاي الدولة، أنا مش يهودي وما ليش أصدقاء مثلاً في اوكرانيا أنا بقدر أدعى أوكراني إنه يجي عندي كضيف نتيجة الأزمة اللي نشبت بين روسيا وأوكرaina. <applause> אני, אני, אני כאזרח מדינת ישראל, אני יכול להזמין, אני כערבי, אני יכול להזמין חבר עם המשפחה שלו לבוא אליי. מאוקראינה? כן. תקשיב, יש ככה, שרת הפנים שמה מכסה. היה מכסה של חמשת אלפים עורכים שאין להם קרובי משפחה. גם כאן איילת שקד, איילת שקד עושה חסמים בצורה אדירה לכל מיני נושאים. כן, יש הרבה דברים, יש הרבה אי הסכמות, ושאני מביאה לדיון איתה, ואני, ולא רק אני, גם יום טוב כלפון, ניסינו לשנות כמה דברים ביחד, זה עדיין בתהליך. טוב. תסכות אל חכומי, אדלס וואר, טטיאנה. תקשיב, השבוע הוא יכריע, אנחנו נמשיך ולא, הוא לא נמשיך, אנחנו נראה, אבל כמו שלפני שנה, כשנכנסנו, עד הרגע האחרון אף אחד לא האמין שהממשלה הזאת תקום, אף אחד לא האמין שיאיר לפיד יצליח להרכיב קואליציה, הוא ויתר... הסרדק. הסרדק, זה בן אדם מדהים, תקשיב, הוא באמת <coughs> מנהיג שהוא לא מקדם את עצמו, הוא רוצה לטובת האזרחים. כל האזרחים, לא משנה מה מוצא, מה אפילו, הוא דואג לכל המגזעים. ואני מאמינה שהוא ימשיך, הוא... אני רוצה להאמין, אני רוצה, הוא ראוי. הוא אין הרבה אנשים ראויים שיכולים להנהיג את המדינה, בעיניי הוא כן ראוי. אני הצטרפתי ליש עתיד ב-2015, מאוד מעריכה אותו כבן אדם, את המשפחה שלו, את האנושיות, את הפטריוטיות. שלו ובאמת דאגה לאזרחים הוא קשוב הוא לא חי בטירה רחוקה הוא, הוא חי הוא מכיר את השטח הוא, הוא מסתכל בעיניים של אנשים, הוא לא מתנשא אף פעם לא התנשא oh, oh, אז oh. אני מאמינה שאנחנו נמשיך ויש עתיד אני, אני תרשה לי להגיד מילה אנחנו המפלגה הכי גדולה בקואליציה so. ואנחנו באמת ציר חזק שהוא מחזיק את כל הקואליציה. אנחנו הסכמנו לוותר על הצעות חוק שלנו כדי לתת ולעודד את החברי כנסת מסיעות אחרות שהם ימשיכו להיות בתוך הקואליציה. ולמי שלא נוח להיות עם קווי יסוד של הקואליציה הזאת, של הממשלה הזאת, למי שלא yeah, נוח well. שיצאו, אבל, אבל יש אלה שבאו לשרת את האזרחים. הם רוצים שיעבור תקציב, שהמדינה תמשיך לתפקד. כי אם הכנסת תתפזר ביי. שוב לא תהיה תקציב, הרשויות המקומיות יזעקו, תצילו ביי. אותנו, ביי. ואנחנו רוצים לטובת האזרחים. זה, זאת האמת. טטיאנה מזרסקי, אה, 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 מנהיגת עתיד, מזרסקי, שוכרן לילה, שוכרן לילה. שוכרן, תזמינו. שוכן. <laughs> תמיד. תודה. بهذا مشاهدينا الكرام ناتي لنا هذه الحلقه من برنامج دوار الكنيست على امل اللقاء بكم في الاسبوع المقبل بمشيئه الله الى اللقاء